שלום לכל הבחורים, שלום לכם איפה שאתם נמצאים. אנחנו נמצאים לפני חג החנוכה, חג של הדלקת נרות, נרות האמונה. חג החנוכה זה חג שלמעשה מבטא את האמונה היהודית שבכל הדורות. בכל הדורות לפני שעם ישראל יצא לגלות, היו פה בבית המקדש, היו פה מקריבים את הקורבנות, פה עובדים את הקדוש ברוך הוא. לפני שיצאו לגלות בית שני, ניתנה לנו המצווה הזאת מחכמים, מצוות נר חנוכה. נר חנוכה, המצווה הזאת נר, זה להאמין בקדוש ברוך הוא. כל יהודי מדליק בביתו נר איש וביתו, שומר על הבית שלו, מחנך את הילדים שלו, נר, נר איש וביתו, מאמין בריבונו של עולם. כל יהודי מאמין שהקדוש ברוך הוא מגלגל את הכל, עושה את כל ההנהגה כולם. החשמונאים לא היו גיבורים, היו חלשים, ככה אנחנו אומרים בתפילה. ובכל זאת הם נלחמו נגד העם הכי חזק שהיה אז, היוונים. והקדוש ברוך הוא עזר והם ניצחו. זכר לניצחון, זכר לשמן, כמו שהשאלה של הבית יוסף שכולכם מכירים, אנחנו חוגגים את החג הזה. החג שמבחינה רוחנית הנס היה גדול מאוד, במקדש דלק המנורה, דלקה 8 ימים, ומבחינה גשמית שזכינו לנצח את היוונים והיינו פה בארץ ונשארנו. עם האמונה הזאת כל יהודי יוצא לגלות. כל יהודי יוצא לגלות עם האמונה הזאת. הקדוש ברוך הוא משגיח, הקדוש ברוך הוא נמצא, אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא מגלגל את הכל, הוא מנהיג את הכל. אנחנו מחכים למשיח צדקנו, שאז יתברר שאנחנו זכינו להיות העם הנבחר, כולם יכירו בכך, וכל העולם יהיה לו טוב, לא רק היהודים, לכל העולם יהיה טוב, כאשר הם יראו את מה שאנחנו תמיד מאמינים, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כל טוב וחנוכה שמח.